ארוחת ערב במלון הלופט, גם ארוחת ערב יכולה להיות מעניינת. קצ'ון פוטייטו, טאווה מסאלה פיש. האוכל כאן יותר דומה לאוכל בתאילנד, שאכלנו בתאילנד ובסרי לנקה, מן הסתם. מרק פטריות. קימצ'י. אוי, זה אני חייב לצלם לילדים. קימצ'י. וכאן יש אסורטד פסטריז. אולי אני אתחיל מזה. מעניין, רק מעניין אם זה מחמאה או ממרגרינה. טוב, תכף נבדוק את זה. מעניין מה זה גולאב, גולאב ג'מון. אוו, זה רותח. רותח.